הראל, אתה בתוכנית שלנו מדבר על פוטותרפיה ארגונית, או יותר מדויק, איך עובדים עם הכלי של הצילום בארגונים. אז רציתי לשאול אותך מה זה אומר. קודם כל, אם אתה יכול לספר במה אתה מתעסק, מה אתה עושה, ואחרי כן נשאל אותך איך הגעת לזה. אוקיי, אני בעצם לקחתי את המהפכה הדיגיטלית, את העובדה ש... כולנו הפכנו להיות צלמים בסמארטפון וקיבלנו שפה חדשה, שפה ויזואלית שהיא בעצם דרך חדשה, היא רק 15 שנה, עד לפני זה יכולנו לתקשר רק בזכות מילה או לומר או לכתוב, ועכשיו יש לנו סטרימינג שלם של ויזואל שזורם בינינו כל הזמן, ואנחנו, הרעיון הוא בעצם לקחת את השפה הזאת ואיתה לעשות תהליכים קצרים, ארוכים, רוב העבודה שלי בעיקר בארגונים ובתחום של החינוך, עם צוותים חינוכיים, עם סטודנטים, עם תלמידים. זה עיקר מקום העבודה, ארגונים וחינוך. זה נשמע מקסים. אתה יכול לתאר לי שאתה מגיע לארגון, אתה מגיע עם מטרה, אתה יודע מה אתה רוצה להשיג דרך העבודה איתם, או שבכל ארגון יש מטרה אחרת? בעצם מה שאני מציע זה כלי, הכלי שלי נקרא Picture, שזה בעצם שיח בעזרת צילום, והוא נותן מענה ארגוני בתחום משאבי האנוש או הדרכה. זאת אומרת שיש סדנה או יש פעילות שהם עושים, ויש להם תוכן שהם צריכים לעבוד. למשל, מחר יש לי שתי סדנאות, אחת לצבא, לבד אחד, למפקדים של בד אחד, שהם בכלל עוסקים, יש להם יומיים של השתלמות, והם עוסקים בדמות המפקד העתידי. וחלק מזה אנחנו נעשה בעזרת הצילום. ואחרי הצהריים יש לי סדנה לחברת ביטוח גדולה, שלהם הם זיהו בעיה בעקבות הקורונה, שיש ירידת מוטיבציה אצל המוקדנים, בעקבות זה שהם עובדים מהבית, ולכן אנחנו בסדנה אנחנו נברר, מה יכול להגביר שייכות לארגון, מה יכול להגביר מוטיבציה אצל המוקדנים. והסדנה היא תהיה לצוות הניהולי של אותם המוקדנים. אז בהחלט יש לנו תמה מסוימת, יש לנו נושא, ואותו אנחנו בעצם מפצחים בעזרת העבודה עם המצלמה והשפה הוויזואלית. נשמע מדהים. זאת אומרת, אני לא אשאל אותך בדיוק איך אתה עושה, כי אנחנו רוצים ללמד את האנשים בקורס, זאת אומרת, אי אפשר לתת את זה על רגל אחת, אבל אני חושבת שאני רק רוצה לברר אם אתה נותן, אם אתה מביא את התמונות, או שאתה נותן לאנשים, מבקש מהאנשים לצלם, כאשר הם חוקרים את אותה תמה. לא, הרעיון הוא שאנשים מצלמים. הרעיון הוא שבעצם אנחנו מציבים שאלה או רעיון, ובמקום לענות עליה ישר במילים, מה שאנחנו כל כך רגילים, דרך המיינד, אנחנו עושים איזשהו עוקף קוגניציה, איזשהו תהליך עוקף קוגניציה, שאנחנו, לפני שאנחנו מדברים, אנחנו בוחנים את זה על ידי יצירת דימוי סימבולי לרעיון. זאת אומרת, מה יביא אצלנו מוטיבציה? אנחנו עובדים בפוטותרפיה, אנחנו עובדים ראש, עין ולב. אני מתחיל עם איזשהו רעיון מסוים שיש לי בראש, אני מחפש עבורו דימוי, תוך כדי צילום הדימוי, שהוא צילום סימבולי לחלוטין, אני מפתח את הרעיון, אני יכול לדייק את הרעיון, אני יכול להחליף את הרעיון. בעצם מתוך זה אני מאוד דוגל ברעיון של less is more, והעבודה עם פריים בודד, המחשבה הזאת שאני צריך לומר את כל האמירה שלי בתוך פריים בודד, מחייבת אותי לדיוק. אפילו אם אני אשאל אותך שאלה פשוטה, היי ירדן, מה שלומך? את תגידי לי, אני בסדר, אבל עכשיו אני בבידוד, ואתמול היה לי ככה, ומחר יש לי ככה, והילד, בית ספר, בלה בלה בלה. נכון. אין אפשרות כזאת, יש לך רק פריים אחד, את צריכה בתמונה אחת לספר, אז את מחייב אותך לקודם כל לאסוף את עצמך, ולהגיד רגע, מה הכי חשוב? מה הכי משמעותי במה שלומי היום? ואז להביא אותו בתמונה, וגם כמובן לסדר את הקומפוזיציה, את התאורה, את הצבע, את כל השפה הצילומית בתוכו, כדי לומר את האמירה שלה. זה בעצם הרעיון שבעצם אנחנו משתמשים בכלי אומנותי, שהצילום זה האומנות הכי זמינה ובטח הכי זולה היום, שמאפשרת לנו לדבר את עצמנו, לדייק את עצמנו, לבדוק את עצמנו, ומשם בעצם אנחנו עוברים למילה. יש לנו בעצם
כמה תהליכים שאנחנו עוברים במקום הזה של סטיקצ'ר. אנחנו, יש לנו מחשבה, אנחנו אחרי זה עושים איזשהו עיבוד רגשי עם הצילום, אני מצלם הרבה צילומים, אני צריך לבחור מה אני מצלם, אחרי זה לבחור מכל מה שצילמתי, מה אני שולח, כי העבודה היא בתוך הקבוצה, ואחרי זה אנחנו חוזרים לרמה של המלל, בכך שאני שוב מדברר את הדברים שלי. הראל, נשמע מרתק, אתה גם מסביר את זה מצוין, זאת אומרת, אני ממש יכולה לראות את זה לנגד עיניי, ואם רציתי לשאול אותך למה עושים את זה, אתה כבר הסברת, אתה אומר שיש חשיבות אדירה בדיוק, שאם במלל אנחנו יכולים לקשקש הרבה מאוד, אז המצלמה, הפריים הבודד מחייב אותנו לדייק, ואני אוסיף שאני מאוד אהבתי את החיבור שאתה אומר בין קוגניציה, עין ולב, שזה באמת, זה משהו שכאשר אנחנו מדברים, אנחנו לא צריכים להשתמש בעין, ואנחנו יכולים גם לא לשים לב ללב. אז זה מאוד, מאוד אהבתי את זה. אני חושבת שאני רק רוצה לשאול אותך איך הגעת לזה. זאת אומרת, מה הרקע שלך? אם הגעת מצילום, אם הגעת מזה, מה... אם אתה יכול לספר קצת על קורות חייך ב-60 שניות. 60 שניות. אז דבר אחד, כל המסלול המקצועי שלי התגלגלתי בו, חוץ מההתחלה שלו, שמגיל צעיר ידעתי שאני רוצה להיות צלם, צלם עיתונות, צלם חברתי כדי לשנות את העולם. זכיתי עוד לעבוד בעיתון חדשות, עד שהוא נסגר, אחרי זה 20 שנה כצלם מערכת של המגזין מסע אחר, לימדתי צילום במקומות רבים, עשיתי סדנאות בארץ, בעולם, אחרי זה התפתחתי לכיוון של אימון, לכיוון, למדתי פוטותרפיה, למדתי פסיכותרפיה גופנית התייחסותית במשך שנה, במרכז גוף נפש, במקום המקסים הזה, ובעצם לקחתי את כל היכולות האלה ופיתחתי את המקום הזה של סטיקצ'ר, שזה גם המקום של צילום, גם המקום של הוראה וקריאת צילומים של המשתתפים, גם במקום של הנחיית קבוצות, גם במקום של עבודה עם אנשים, וגם במקום הארגוני והחינוכי, שזה מקומות מאוד מאוד חשובים, ואולי אני אגיד במילה אחת, כי אני חושב שההיבט עבודה בחינוך היא עבודה מאוד מאוד חשובה ומשמעותית. אני, אם היום היו מאבחנים אותי כתלמיד, כנראה שהייתי נופל לקטגוריה של הפרעות קשב וריכוז, או יתרונות קצב וריכוז, כל אחד לפי תפיסתו את הנושא הזה. ועוד הלכתי בהבנותיי ללמוד במגמה ביולוגית, והייתה לי מורה מדהימה, הגברת פירס, שהצילה לי את לא רק את הבגרות, בכלל, את כל הלימודים, אחרי כל שיעור ביולוגיה הייתה יושבת אותי עלינו ספסל, והייתה פשוט מציירת לי מיטוכונדריות, ריבוזומים, DNA, וברגע שזה היה ויזואלי, יכלתי להבין, וככה בעצם עברתי את הבגרות ואפילו טוב. ועכשיו יש לנו מתנה ענקית, יש לנו כלי שהוא ויזואלי, הוא מאפשר לעשות עבודה מדהימה עם ילדים של קשב וריכוז, עם ילדים שהם לא ורבליים, עם ילדים שהם מאוד ורבליים, זה בתחום החינוך. בתחום הארגון זה מאפשר לאנשים להביע את עצמם ממקום אחר לגמרי. זה כלי סקסי וחדש ורענן שיוצר לנו 100% רתימה של האנשים, כי כולם אוהבים לצלם. ולכן אני מאוד מאוד מאמין בשפה הוויזואלית, ואני רואה לעצמי איזשהו סוג של שליחות להנחיל אותה בעבודה, בתקשורת, ובטח ובטח במקום הזה של החינוך. של החינוך, הלוואי אמן. הראל, אתה עושה עבודה נהדרת, אני אסיים בזה שהתלמידים עפו בשיעורים שלך, ממש היה חוויות, כאילו, אמרו שהיה מדהים. ומקווה שאנחנו נמשיך לשתף פעולה הרבה הרבה שנים, איתך ועם הספיקצ'ר. איזה כיף, בשמחה. אני אולי רק אגיד משהו אחד לגבי החוויה של השנה האחרונה, עם הקורונה ועם הכל, אני מלמד בהרבה מקומות, והמקום הזה של גוף נפש הוא באמת מקום של נפש, לא רק של גוף. והקבוצה שעבדנו איתה הייתה מדהימה, ואפנו גבוה, ואת יודעת, כמי שבא ללמד, אנחנו לא רק נותנים, אנחנו גם מקבלים, ואני קיבלתי המון, היה פשוט דיאדה לימודית וחווייתית, ואני כבר מחכה לקבוצה הבאה שמגיעה לי. אחלה, גם אני.